שניסע ביחד לבית משפט. טוב, יעקב, אז ככה ישבת עם הרופא, דיברת איתו והסברת לו. הרופא לא ייתן... הסברתי, הוא נתן שאלות ואני עניתי לו. הבנתי. ויצא הכל בסדר. עכשיו, הוא שאל אותך אם אתה יודע מה זה אפוטרופוס. כן. ואמרת לו ש... אמרתי לו שאני לא רוצה אותו טוב. אבל אתה גם אמרת לו מה זה, איך אתה מבין מה זה אפוטרופוס, נתת לו תשובה. שהוא רוצה, האפוטרופוס מנהל את החיים שלי. מנהל את החיים שלך, ואתה לא רוצה. הבנתי. אתה יודע למה הנכדים שלך רוצים למנות לך אפוטרופוס? אפוטרופוס, רוצים לדעת. הבעיה זה שרוצים כסף. הם לא... מי רוצה כסף? מי רוצה כסף? הילדים. הנכדים? הנכדים. כן. זה 3 נכדים. מי אלה? הבנים של הבת שלי שנפטרה. איך קוראים לבת שנפטרה? מלכה. מלכה. והשמות של הנכדים? אתה יודע אותם? כן. מה השמות? מירי, כן. גיא ושחר. הבנתי. והם רוצים כסף. אבל אתה נתת להם כסף. נתתי לאבא שלהם כסף. מתי זה היה? לפני חודשיים. שלושה חודשים. כמה כסף אתה זוכר? כן. נתתי להם 900,000. כמה? 90,000. 900,000? 900,000 שקל. כן. הבנתי. תראה, אתה החלטת לתת את הדירה שלך לרוני? לרוני. כן. וזה משהו חדש או דיברתם על זה כל הזמן? לא, זה כל השנים. הם יודעים שזה כל השנים. ומה אשתך חשבה על זה? מה שהחלטנו, זהו. זו החלטה משותפת? כן. שלך ושל אשתך? כן. הבנתי. ולגבי העסק? כמה העסק? העסק הוא יורש את העסק. הם לא דורשים את העסק. הבנתי. כמה שנים רוני עובד איתך? כל השנים. כמה? אולי 40 שנה. רוני סיפר לי שכשהוא נולד הבאתם אותו לעסק בתור קמע. אתה זוכר? כשרוני נולד הבאתם אותו לעסק בתור תינוק, בתור קמע. כאילו קמע של סימן למזל. זה שטויות. זה שטויות. הבנתי. תגיד לי, זה נכון שאצל הבולגרים יש התייחסות אחרת לבן מאשר לבנות? אני לא הולך עם מה מתייחסים האחרים. אני החלטתי ככה. יש עוד דירה שנתתי לבת הקטנה. ליונה. ליונה. הבנתי. הם אומרים הם עושים לשניהם עושים את זה. מה זה? לשניהם עושים את המשפט. כן, כן. הם אומרים שאתה פוחד מרוני. אנחנו רבים כל יום. כן. במכות לא הלכנו. כן. שני שלב. אני רגיל להיות בעל הבית והוא היה... הוא למד. כן. ואני מרגיש קצת יותר... והוא רוצה להראות שהוא יודע יותר. זה דברים של עבודה. מה זאת אומרת אתה היית רגיל להיות בעל הבית? אני הייתי בעל הבית, הוא עכשיו מנהל את העבודה. אני מעט, אני לא יכול... אני עבר קונה, אני לא יכול לשרת אותו. אתה מגיע לעסק כל הזמן? אני... זה בא חצי יום. שמעתי שאתה נוסע באוטובוס לשם. כן. כי אתה רוצה לנסוע באוטובוס? אני רוצה. שמעתי שהציעו לך לנסוע, רוני הציע שתיסע עם מונית ואתה העדפת עם אוטובוס. כן, נכון. אתה מעדיף אוטובוס? כן. אתה לא רוצה מונית? לא. למה? כן, אבל אני פוגש אנשים, מדברים, שעה אחת
הולך באוטובוס, אני מדבר עם אנשים, בחנות אין הרבה. הבנתי. תגיד לי, אתה רוצה ללכת לבית אבות? זה... עכשיו אשתי בבית חולים, זה לא בא בחשבון עכשיו. עכשיו לא בא בחשבון ללכת לבית אבות? הרגע. הבנתי. אבל אמרו לי שבעבר רוני ויונה הציעו לך ללכת לבית אבות ואתה לא רצית. לא רציתי, כל הזמן לא רציתי. אתה לא רצית כל הזמן. למה? אני רגיל להיות עם הצעירים שם ברחוב, יותר טוב. הבנתי. כלומר, זו בחירה שלך שאתה לא רוצה ללכת הכל זה בחירה שלי. הבנתי. תגיד לי, רוני הפעיל עליך לחץ כדי לקבל כסף או לקבל את העסק? הוא יודע שיהיה ברמה. אתה עשית צבאות, נכון? כן. ובצבא אתה הורשת את הדברים שלך למי? חילקתי, זה נגד הצבא. הכל מה שאתה רואה. כלומר, מה שהם עושים עכשיו זה נגד הצבא בעצם? אבל מה שכתבת בצבא זה היה מהרצון שלך? כן, מהרצון של מי. לא יודע, מישהו הפעיל עליך לחץ? לא. שום דבר. אתה אמרת מה שאתה רוצה. אני הצבאי. לא. כי... הם מתגוננים. חוטאים ככה. כי בעצם מה הם אומרים? הם אומרים שאתה לא עצמאי להחליט מה שאתה רוצה. אתה נמצא כאילו בשבי של רוני, הוא מנהל אותך. לא. הוא יכול להיות מנהל מה? הוא יכול להגיד לי, היום אתה תיסע עם הטקסי, אם הוא מתעקש כל כך הרבה, אני יודע. כן. זה למשל, אני אומר. כן. אבל מעבר לזה אתה מחליט על מה ש... אני מחליט כל מה שאני רוצה. הבנתי. אז בעצם זה החיים שאתה בחרת מרצונך. והם יודעים את החיים שלי, הם יודעים הכל. וככה אתה רוצה להתנהל. וככה מתנהל. וככה זה מתנהל. עכשיו, אז למה אמרת להם אתה פוחד מרוני, אתה פוחד למכור את ה... תלוי מהשאלות. הם רוצים לדעת את הכל. יכול להיות שדיברתי איזה שטויות. הבנתי. אבל עכשיו כשאנחנו הולכים לבית משפט אתה יודע שזה צריך להיות רציני ולהגיד את האמת. אני אגיד את זה. אתה תגיד שמה? שזה שטויות, אנחנו רבים כל יום. הבנתי. על הבוקר אין כלום. כן. אחר כך מתחיל. אתה יודע, איזה שניהלת כל כך הרבה שנים. כן. פתאום... מישהו אחר מנהל אותו. לפעמים יש דברים קטנים. אני מוותר, אבל... אבל אתה נחשב כאדם עקשן. אתה לא... אני לא עקשן. לא עקשן? לא? אבל בוא נאמר ככה, אתה לא... אני ותרן. אתה ותרן? אבל אתה לא פרייר. אני לא פרייר. נכון? אם לא הייתי פרייר, לא הגיע למה שהגיע. נכון. אתה סך הכל היית תמיד איש עסקים. כן, תמיד אבל. היית סוחר. אבל סוחר, פועל, בשביל עצמי, אני ייצרתי דברים, וכל. זה נכון שכשרוני היה בגיל 20 כבר קנית לו דירה? כבר 20? לא כשהיה בן 20. כן. כשהתחתן. וכשהוא התגייס לצבא קנית לו מכונית חדשה? כן. כשהוא היה בטירונות, כן. הלכתי לראות איפה הוא, איך זה, כדי שמח. כן. הלכתי לפולקסווגן, קניתי מכונית.
עכשיו בעצם כולם ידעו שמה שאתה רוצה להוריש לרוני את הדירה, אבל זה לא סוד. זה לא סוד. המשפחה ידעה. כן. ממתי? כולם ידעו. ממתי? מכל הזמן. עכשיו מה שחשוב לדעת זה שבעצם... אנחנו לא הסתרנו. מי זה אנחנו? אני, אשתי, דיברנו. הדירה זה בשביל רוני, העבודה זה של רוני. זאת אומרת, אשתך הייתה שותפה מלאה להחלטות האלה, נכון? כן, זה גם מה שהיא רצתה. כן. מה היא תרצה? לתת, לא לתת לבן, היא יותר ממני. היא רצתה יותר ממך? כן. לתת לבן? כן. הבנתי. בסדר, יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד? אני רוצה שיגמור בסדר, ואני רוצה להיות איתם בסדר. כן. אבל אני מי יודע עכשיו. איך אתה מרגיש עם זה שהנכדים שלך הגישו תביעה לבית משפט? הרגשתי רע מאוד. לא חיכיתי לדבר כזה. איך אתה מרגיש עם זה שבאו לבקר אותך ומקליטים אותך? לא, אני לא יודע שמי הקליט אותי. לא, אבל היום אתה יודע שהקליטו אותך. לא האמנתי שהם באו שלושתם. כן. אנחנו רוצים לדבר. מה ידברו? תשבו, ידברו. כן. לי אין זה, לי אין זה, לי אין זה. אני באתי לארץ עם חצי לירה. כן. והסתדרתי. אתם יודעים את הארץ, יודעים את הכל, תתקדמו גם את זה. כן. אתה הגעת דרך המכבייה לארץ. אני באתי פעמיים. כן. תגיד לי... 35 נשארתי. הבנתי. באת מבולגריה. כן. תגיד לי, היום אתה במצב כזה שאין לך כסף למחיה שלך? יש. אני אשאר בלי כסף ואני אתן את הכסף. הבנתי. מה עוד אתה רוצה? העניין זה, הם רוצים לדעת מה יש לי. כן. אני יכול להגיד להם מה שיש לי. אתה לא רוצה להגיד להם מה שיש לך. לא, אני שאלתי בשבילי כסף. אני יודע כמה זמן אני אתהיה. כן. הבנתי. מה, אתה רוצה להגיד עוד משהו? נניח שעכשיו היית מול השופטת. מה היית אומר לה? מה, שיהיה הכל טוב. שיהיה הכל טוב? אני אגיד לשופט, אני יכול להגיד משהו לשופט? כן, נניח שהשופטת עכשיו יושבת מולך. כן, מה? והיא אומרת לך, תשמע, מר רווח, הנכדים שלך רוצים למנות לך אפוטרופוס. מה היית אומר לשופטת? אני לא רוצה. אני מנהל את עצמי, הם יודעים שאני עצמאי לגמרי. כן. הבנתי. בסדר. אתה באת לפה אליי, לעורך דין שרלי פז מרצונך? בטח. הבנתי. מי יש להם? בסדר גמור. תראה, אני רוצה להסביר לך. אני דיברתי איתך עכשיו, ואתה יודע שהשיחה הזאת היא מוקלטת ומצולמת. בסדר. נכון? בסדר. כן. דיברנו טוב, לא? לא, בסדר גמור. ועכשיו, אני אשמח מה שדיברנו, אני גם מכין תצהיר, שאותו אנחנו נגיש לבית המשפט. כן. בסדר? בסדר. טוב, אוקיי. אז עכשיו אני מסיים את ההקלטה. היום זה 2 בדצמבר, נכון. נכון? נכון. יום חמישי. יום חמישי, עכשיו שעה 10 בבוקר. הרופא היה לפני כמה דקות כן. והלך, נכון? טוב.